מה קורה, אנשי הזום, הכל טוב? כן? בואו נראה, אנחנו שומעים אתכם כמו שצריך. איך עושה חתולה? מי יודע להגיד לי? אתם על השטק, זה לא שמע אתכם בכל מקרה. מיהו. וואי, וואי. אז הספיקר של המחשב, אז יהיה בסדר? טוב. מקווה שאתם מרגישים טוב והכל בסדר, גם אנשי הכיתה, גם אנשי הזום. האשטג התחלנו ברשותכם. הנושא שלנו היום הוא סוף כל סוף קומבינטוריקה, כמו השם של הקורס, נכון? זה סוף כל סוף הגענו לזה, כמו שרואים סרט ואז פתאום בסרט שומעים את השם של הסרט, מכירים את זה? אז לכן זה נקרא ככה. אז גם פה, סוף כל סוף, הגענו לקומבינטוריקה, אנחנו רוצים בפשטות לספור דברים. נתמקד היום, זה התרגול, זה התכנון, זה הלוז, ומה שנקרא ספירה בסיסית, עיקרון הסכום, עיקרון הכפלה, אני ארשום את הדברים כמובן בסיסון מסודר. בשבוע הבא כבר נעשה את ה-N מתוך K, K מתוך N, והפיות האלה. אנחנו מתמקדים בקבוצות סופיות, לא מדברים על מה קורה כשהן לא. אולי זה יהיה, אולי לא יודע, בקורס אחר. ההתחלה שלנו תהיה איזשהו משפט או שניים ששווה להכיר, נפתור עליהם כמה תרגילים, נציג עוד משפט או שניים, נפתור עליהם גם של תרגיל. זה היה שוב הלוז של התרגול של 10, וכמו שאמרתי לכם בעבר, הם קבוצה ניסוי, אתם הביקורת, אני יודע איך לעשות את הדברים יותר טוב, ושאני אעשה אותם יותר טוב, זה משהו אחר, לפחות יש לי את הידע. אז אני רוצה להציג, נציג שני משפטים בסיסיים, שילוו אותנו בחישובים. אחד מהם נקרא עיקרון הסכום, עבור שתי קבוצות A ו-B זרות, אין להם אף איבר משותף, מתקיים שהגודל של הייחוד שווה לסכום הגדלים. מה קורה כשהקבוצות לא זרות? מרתק, נראה את זה כנראה בהמשך הקורס. עיקרון המכפלה אומר שעבור שתי קבוצות A ו-B סתם, זה לאו דווקא זרות, מתקיים שהגודל של המכפלה הקרטזית, יעני כמה זוגות יש, שווה לגודל של A כפול לגודל של B, לא משהו שלא ראינו באחד מתרגולי העבר, כשדנו במכפלה הקרטזית, כמה דברים יש פה, וכמה יש כאן כפול כמה יש כאן, כמה זוגות בסך הכל, רשמתי את המשפטים עבור שתי קבוצות, אבל תכלס הן נכונות, גם ליותר, נכונים שלך גם ליותר מזה, יש לי ייחוד של 4 קבוצות, והן כולן זרות, וזה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, יש לי מכפלה של 10 קבוצות, אז זה כפול זה כפול זה, ככה 10 פעמים. אני רוצה להסביר שנייה יחסית בעריכות, כולל גם דוגמה תוך כדי, איך זה בפועל בא לידי ביטוי כשאני שואל שאלה קומבינטורית, ולאחר מכן גם להסביר איך זה מתקשר למשפטים שמנוסחים פה פורמלית. לפחות בתרגול הראשון, אנחנו נקפיד, נתעדל לפחות, כן? על הצגה של המשפטים ממש בכל תרגיל שאנחנו פותרים, הנה זה הקבוצה A, זה הקבוצה B, עשיתי חיבור, עשיתי כפל, והשתמשתי במשפט הרלוונטי. ככל שנתקדם והתרגילים יהיו מורכבים יותר, לא היום, שוב, שבועות הבאים, מן הסתם נידרש פחות ללרשום במפורש מהן הקבוצות שעליהם המשפטים עבדו. אמרתי להם בתרגול הקודם, זה תופעה שמתרחשת הרבה, התחלה שעושים משהו, עושים אותו מאוד בזהירות, לאחר מכן שמתרגלים אז כבר פחות נזהרים, מן הסתם רובנו באופן כזה או אחר היינו בצבא, בהתחלה יש טירונים וזה, יש מטווח ראשון, יש את ההוראות האלה, זכור, ההוראות האלה, מה קרה להם? תבואו בידם, נכון? מילואים, אתה בא עם הנשק בפה, נכון? זה הדברים, ככל שמתקדמים, פחות מקפידים על ההתחלה, לא יודע אם זה טוב או לא, אבל זו המציאות, גם פה אנחנו פחות נקפיד על להצביע על הקבוצות בדיוק מיין וזה שנתקדם הלאה, אבל כרגע מתחילים, אז אני אשתדל לעשות את זה כמו שצריך. אבל לפני כן אני רוצה להמחיש לכם, כן, איך בפועל ההבדל בין המשפטים בא לידי ביטוי בשאלות קומבינטוריות, שאלות שבוא נספור כמה יש, זה מילת מפתח, לא יודעת שאלה היא כמה, כמה אופנים, כמה אפשרויות, כמה זה, כמה פה, כמה שם. ומה שאני רוצה להגיד זה, בהינתן שאלה, איך אני יודע אם אני מכפיל בין מספר האפשרויות או מחבר? שוב,
אינטואיטיבי, תכלס, לפני הנימוק הפורמלי של עניין הקבוצות ובלגנס. אז, אני רשום עכשיו תיאור כללי, כמו תמיד אני אומר, תיאור כללי זה מקסים, כל עוד לא ראינו דוגמה, אי אפשר עד הסוף להבין אותו, ואנחנו נראה דוגמה, ואחר מכן נראה דוגמה נוספות כתרגילים. אבל הדוגמה שאני רוצה שנעבור עליה בעריכות, לא כתרגיל, אלא לאט לאט. אז, באופן גס, ככלל, אם בא לכם, אם מדובר במקרים שונים, כלומר, בספירה, סלש, בחירה, נערף מלאה, קומפלט, לא בחירייה, אלא בחירה מלאה בכל מקרה, אנחנו מחברים, שוב, מה זה מקרה, מה זה מלאה? לאט לאט, ראו דוגמה להבין את זה. אם מדובר בשלבים שונים באותה ספירה, באותה הבחירה, מה זה ספירה סלש בחירה, אנחנו מכפילים. בואו ניתן דוגמה. זה גם הדוגמה שאתם תמיד נותן אותה שם, אין קובינטוריקה, אולי אמרתי להם עכשיו, זה של 10, אני אולי אחליף את הדוגמה הזו מדי פעם, אבל אני זוכר שהיא טובה. תמו המים, מנחם את מה שנקרא. אז הדוגמה שלי זה ה-Yellow. תראים את ה-Yellow? זה עם העז? כן? ב-Yellow יש תמחור מאוד משונה לממתקים, לא יודע אם שמתם לב לזה פעם. היית שם מחמש, זה, יש לנו אחד מבפנים, חפרפרת. ממתק אחד עולה 9 שקלים, 3 עולים 12. אז בוודאי שאם אתה בא בלילה ל-Yellow כי הכל סגור ורוצה גם ממתק, לא תקנה אחד. תקנה 15, שיהיה לנו כפולות של 3. בכל מקרה, אני עכשיו רוצים באמת לסגור את הפינה הזאת, לא חייבים דווקא ילו, זה לא נגיד שמות, כזה, סקוט יוצרים, שטויות כאלה, איזים יבואו לפה. בחנות הממתקים, יש 3 ממתקים פסק זמן, 3 סוגים של פסק זמן, בואו נגיד הכחול, הסגול והקלאסי, הראיתי להם באותה הקודמת, נראה לי, בסגול הקודם, אני מיותר לעשות עכשיו, הפרסומת שפה זמן, זה שרס בסוואנה מקלף את זמן עם הפה, בכל מקרה נראה לי אפשר אפשר פתיר על זה, כחול, סגול וקלאסי, וארבעה ממתקים, ארבעה סוגים של ממתקים, בוא נגיד פחות טעימים. זה שם תואר, כן, מילה אחת. טורטית, טוויסט, בכלל מגעיל, לא אני אוכל את זה, טעמי ואגוזי. לטורטית, אני לא אכחיש, יש יתרון גדול, מה יתרון של טורטית? שהיא קשרה, הכל קשר, אחי, שהיא באה ו... כל השאר זה טעמי חזיר, אני לא... כן, היא פרווה, זה גם טוב לטבעונים, אם פשוט זה חשוב לו, וגם למי ששומר כשרות. כל השאר הם מגעילים בלי תירוץ, בסדר? אני לא יודע מה קורה. עכשיו, נתבונן שנייה בשתי שאלות, אתם תענו עליהן נכון, מבטיח לכם. שאלה ראשונה, נניח שאנחנו רוצים לבחור ממתק אחד, שבסוף בכמה אופנים ניתן לעשות זאת, כמה סוגים יש? אז עשיתם בראש, תקנו אותי אם אני טועה, 3 ועוד 4, יצא לכם שם. question number 2, נניח שאנחנו רוצים לבחור שני ממתקים, אבל עם איזושהי הגבלה מסוימת, אחד פסק זמן ואחד פחות טעים. זה שם תדלק, שלחנו לגבי תקים, שלחת פחות טעים. בכמה אופנים ניתן לעשות זאת? What say you? צריך לבדוק אחד שהוא פסק זמן ואחד שהוא פחות טעים. כמה דרכים יש לי לעשות את זה? 12. אז זהו, תראו שאני לא משקר, אבל בראש שלכם עשינו את החישוב, 3 כפול 4 שווה 12. עכשיו, הקוויסטשן, זה למה פה חיברנו, ופה כפלנו שוב, תחת המראה, קודם כל הזאת, האינטואיטיבית של שלב לעומת מקרה, מלאה, לא מלאה, ואז גם נסביר פורמלית עם קבוצות. אבל זה, אני חושב שזה חשוב, שלומדים קומבינטוריקה, והקורס נקרא ככה, כן, זה לא חשוב, אני חושב שזה מאוד חשוב בקורס הספציפי הזה. כמובן השאלה היא, why does? למה כאן חיברנו וכאן כפלנו? אז במקרה בשאלה הראשונה, רצינו לבחור ממתק אחד, בסיטואשן הראשונה. אם לצורך העניין, בחרנו פסק זמן, סיימנו, סגר פנה, יוצא מהחנות. רציתי אחד, יש לי אחד, סיימנו. זו בחירה סלש ספירה מלאה, קומפלט, עונה על מה שרציתי, ממתק אחד, יש לי אותו. באופן דומה, אם בחרנו פחות טעים, סיימנו,
אותו דבר, לעשות קוטרול C, קוטרול V. יתרון של הזה. אני אמת לא שאלתי אתכם, מה שלומכם? אני הבנתי, נפל לי הסימון, אתם פה בהנדסה, אתם יותר... למרות שסמסטר ב' היה לי גם, זה לא עבד ככה, אבל אני כאילו יכול במחשב זה להתחבר, ואז מי שבזום רואה אותי מהמסך על זה, על הלוח. ואז כאילו אני יכול לכתוב על הלוח, אני לא צריך לכתוב ככה במחשב, אבל בשיעור של 10 הייתה התנגדות עזה למעבר ללוח, כי מה, יש סיכום, תרשום סיכום, שלך סיכום, תרשום סיכום מכלב. אז נשארתי פה, ותכלס אתכם לא שאלתי. היום כבר התחלנו, אז נרשום ככה, אבל בשבוע הבא, אם רובכם מעדיפים שאני אכתוב על הלוח, אז אפשר, במקום לכתוב במחשב. זהו, שלחתי אותו. לכן אני אומר, בואו בשבוע הבא, נגיע לשם ונחליט. עכשיו כבר התחלתי פה, עברו 10 פלוס דקות, נעשה את זה כבר. אז מכיוון ש... מדובר במקרים שונים, שבמקרים, לא שמקרים, במקרים שונים שבכל אחד מהם אנחנו בוחרים, סלש, סופרים, בחירה, סלש, ספירה מלאה, אנחנו מחברים. שוב, זה האינטואיציה, כבר אני אתן את ההסבר הפורמלי. מה קורה בשאלה השנייה? רצינו לבחור שני ממתקים. אם בחרנו למשל פסק זמן, האם סיימנו לבחור? האם תמנו לגבוע? התשובה היא לא. אני צריך לבחור עוד ממתק, נכון? עוד לא סיימנו. מה זה? לא, לא, תודה, אני אוהב את הסדר. עוד לא סיימנו? מדובר על שצריך עוד לבחור פחות טעים. מדובר על, כן, בחירת פסק זמן, היא במרכאות רק, לא יודע אם זו מילה נכונה מתמטית, אבל עברית נשמע הגיוני, היא רק שלב בבחירה מלאה של שני ממתקים. וכך גם לגבי הבחירה של הפחות טעים. לא בירה, אלא בחירה של פחות טעים. סך הכל, מכיוון שמדובר בשלבים שונים, שביחד קומפלט מהווים לבחירה מלאה, אז אני מכפיל ביניהם, שוב, לפי המשפט שרשמנו למעלה. מכיוון שמדובר בשלבים שונים של אותה הבחירה, אנחנו מכפילים. חתיכות, חלקים, מה שאתה רוצה. לא קומפלט, לא מלא. מחרת פסק זמן, או לא סיימת, אתה תוכל שניים. כן, אני קורא לזה שלבים. חלקים, חתיכות, כל אחד עם זה. אז שוב, זה הסבר אינטואיטיבי, אבל אני חושב שהוא, אני משקיע, זמננו קצר, אבל אני משקיע בו את הזמן, כי אני חושב שזה חשוב תמיד לזכור שמשחקים קומבינטוריקה, איך אני יודע מלהכפיל או לחבר, זה קודם כל הבסיס. אני רוצה גם אבל לנמק את זה פורמלית, ואז ניתן מקום לשאול, ואז זה תרגילים, והתרגילים פה הם קצרים, אוכל להספיק לפחות 5 סעיפים, אני מאמין, חוץ ממה שאני עושה עכשיו. אז כמובן, רווח ועד רווח, אז... פורמלית, נסביר זאת באופן הבא. סך קבוצות, אז בואו נסמן ב-A את קבוצת הפסק זמן, פסקי הזמן, whatever, וב-B את קבוצת הפחות טעימים. בשלב הראשון, כן, בשאלה הראשונה, אנחנו רוצים לבחור פסק זמן, ממתק אחד. בואו נשאול פורשות, רוצים לבחור ממתק אחד, קרי פסק זמן או פחות טעים. אנחנו יודעים, פעולה על קבוצות שמדברת עם המילה הזאת או, זה הפעולה של איחוד. כלומר, אנחנו רוצים לחשב את A איחוד B, את הגודל שלו, לא, קבוצת מה אני יכול לרשום. ואת זה עושים באמת, מתורון הסכום, גודל של איחוד, הסכום של הקבוצות, 3 ועוד 4, שוב זה 7. ואת זה, אני אשמח פה עכשיו, זה אכן עושים באמצעות עיקרון הסכום, הגודל של A איחוד B ו-A ועוד B, שוב אצלנו בדוגמה הספציפית, 3 ועוד 4 זה 7. שאלה השנייה, אנחנו רוצים לבחור זוג ממתקים. לא יודע מה, פסק זמן כחול וטוויסט.
פסק זמן כחול וטעמי, פסק זמן סגול ואגוזי, ועל זו הדרך. אני שואל, מה הגודל של הקבוצה שיש בזוגות? מהי הקבוצה של הזוגות? והמכפלה הקרטזית. אנחנו רוצים לחשב את הגודל של A כפול B, ואת זה כן עושים באמצעות עיקרון המכפלה. הגודל של A כפול B זה הגודל של A כפול הגודל של B. שוב, במקרה דנן, 3 כפול 4 זה 12. שאלות טוב מתקדמות מן הסתם, ולאט לאט. הרבה מהדברים, שוב, כבר בהרצאה אולי ראיתם את הנוסחאות של ה-N מעל K וזה, נדבר עליהם שבוע הבא. מתי אנחנו מתמקדים יותר בספירות הבסיסיות, זה התכנון מהשבוע. עכשיו, אני חושב שנעשה את הרגיל. שאלות על מה שהסברנו פה ברבע השעה האחרונה? מהכיתה יש לי מישהו שאלות? יש לי מישהו מהזום שאלות? אוקיי. בואו נעשה את הרגיל. בפני התרגיל השנייה נגיש מה זה מחרוזת, התרגיל המצגת, או המצגת פתוחה, נפתח את השיעור קודם. מחרוזת זה רצף של תווים שבו ניתן לחזור על תווים. אני לא אגיד מחרוזת בלי חזרה, אבל מחרוזת כסתם מילה, הכוונה היא רצף תווים ניתן לחזור על תווים, ויש בו חשיבות לסדר. סתם שהדוגמה, מחרוזת ABC איננה מחרוזת BCA. עכשיו סייר, אחרי שליבנו את עניין מה זה מחרוז, ולא מחרוז זה מה מתכוון אדון מתמטיקה, כמה מחרוזות בנות שש אותיות, כלומר מכילות שש אותיות, נבדן לבנות שני אותיות בשפה האנגלית. אז אני רוצה שנייה להעיר. כמה אותיות בשפה האנגלית? 26. אז יש פה כאילו ריפור לאיזשהו ידע כללי, שלא מין, לא ממין העניין, כן? זה לא יודע מתמטי, זה לא 1 ועוד 2 שווה 3, כן? אני אומר, בפרט ובכלל, קומבינטוריקה, בניגוד לקורסים אחרים, זה קורס שהשאלות בו יכולות להיות מאוד מילוליות. זה, שוב, לא יודע, אינפי, חשבו גוש סדרה, כמה מלל יכול לשים שם, בסך הכל הכל מספרים ואותיות, ליניארי, תעשה טרנספוז מטריצה. אבל פה הרבה מלל, כן? כשאני רוצה לספור דברים, פשוט מהחיים עצמם. ושוב, אנחנו עושים פה דוגמאות פשוטות, שבוע הבא דוגמאות יותר מורכבות. בפיצה יש 4 סוגי תוספות, יש 3 סוגי לקוחות וכן הלאה. אפשר לחפור במלל. ויש שני סייגים, צריך לסייג את עצמנו. קודם כל, בשניהם כאילו יש אותה תשובה. קודם כל, מלל יכול להתפרש לכמה אופנים. כן? רגע, בדיוק שתי תוספות, או לפחות שתי תוספות, למה התכוון המשורר? ודבר שני, יש אולי ידע כללי, שאנחנו לא מחזיקים ברשותנו. כן, אנגלית 26, כמה יש בעברית? כולל סופיות כמה יש? 27? לא מובן מאליו, נכון? כמה יש בערבית? חלק יודעים אולי? 28? אם אני לא טועה. כמה יש ביפנית? אז השאלה כמובן סתם, כאילו שאלה פשוטה, אבל היא דורשת איזשהו ידע כללי, שאיננו מובן מאליו. מה המסקנה? הפרקטית. בשאלות מקומות, זה נכון תמיד, אבל לקומבינטוריקה זה נכון במיוחד. אם אנחנו לא מבינים מה רצה המשורר שכתב את השאלה, לא להיות גיבורים, לשאול אותו מה אתה רוצה, בתור תקיף. למה התכוונת בשאלה רגע זה עם, זה בלי? חלק מהמקרים, תשובה לגיטימית, שמע, למדנו את זה, אח שלי יקר, צריך לדעת את זה. אם פה הסברנו מה זה מחרוזת, השאלה הבאה על מחרוזת, צריכים לדעת כבר, שמחרוזת זה משהו שבו ניתן לחזור על אותיות, ויש בו חשיבות לסדר. אבל הרבה פעמים יש הנחה של שוב, ידע כללי כזה או אחר, שלא מובן מאליו שיהיה לנו. אז לא להתבייש, שוב, בכל קורס, במבחן, בוחן, לא מבינים מה רצה מי שכתב את השאלה, מה זה אפסילון? לשאול, בסדר? תשובה לגיטימית, למדנו, צריך לדעת, אבל לא להתבייש לשאול. קומבינטוריקה זה נכון פי כמה וכמה. קורס דומה אליכם הסתברות, לא יודע אם סמסטר ב' או סמסטר א' של שנה הבאה, אבל גם שם יש הרבה מלל, אז איזושהי הערה ששווה לקחת בחשבון. פה אני כמובן נמצא את כל ונוכחת מה שנקרא, אז אני יכול להסביר לכם בדיוק למה אני מתכוון שאני שואל את השאלה. בואו נענה על השאלה.
קודם כל, טיפה יותר תכלסים, השלבים, ואז גם אמרנו, היום נשקיע, נסביר פורמלית עם קבוצות. כדי לבנות מילה בת שש אותיות, אני צריך לבחור מה תהיה האות הראשונה, לאחר מכן מה האות השנייה, ועל זו הדרך. כמה אפשרויות יש לי לאות הראשונה? נכון. אז לאות הראשונה יש 26 אפשרויות. למה 25? אז הדגשנו, ניתן לחזור על כזה. לאות השנייה 26, וכן הלאה. שתי אותיות. עכשיו, בחרתי אות אחת. האות הראשונה, האם סיימתי לבחור והאם בניתי מחרוזת? לא, יש עוד חמש לבחור. בחירת אות, אות אחת היא רק במרכאות שלב בבניית מחרוזת מלאה, ולכן אנחנו מכפילים. שוב, כמו שאמרתי מקודם בעל פה, זה גם הכפל של הרבה דברים, לא רק של שניים. 26 כפול 26, פעם ראשונה אני פה תורח לרשום איזה 4-6 פעמים, בפועל מקבלים 26 בחזקת 26, ושוב, חלקכם, אולי כולכם, כבר ראה בהרצאה איזושהי נוסחה כללית כזאת, N בחזקת K, K בחזקת N, שוב, נוסחות כלליות, אנחנו נדבר עליהן בפעם הבאה. כבר אני ארשום את הניסוח הפורמלי, קבוצות, בסדר? אוכל להתאפק את ה... לא, אני יכול לרשום. מה זה? לא, אמרתי, מכיוון שבהמשך לא נידרש לרדת עד לרמה של כל מה הקבוצות האלה שוב ושוב, אבל כן, כן, אני צריך להסביר למה אנחנו עושים דברים, למה חיפלתי, למה חיברתי, אז אנחנו נעשה את הדברים האלה. לכן, כבר עכשיו אני רוצה לקחת בפתרון, סגול, עכשיו אני רוצה צבע אחר גם, כן? כמו שאת אומרת, אני משנה צבע אחר כשאני לא רוצה שזה יהיה חלק, פה אני רוצה שזה יהיה חלק, אבל אני לא רוצה שנוותר על הסיפור הפורמלי. מה באמת הסיפור הפורמלי פה? כן, אז פורמלית, ברור, פורמלית, נסמן בנגיד AK, הבריאות לחיים טובים, את קבוצת האפשרויות לאות ה-K במחרוזת. כלומר, יש לי A1 עד A6. בשפה האנגלית יש 26 אותיות, אז הגודל של A1 ושל A2 וזה וזה וזה, או בכללי של AK, כפי שרשמתי, קלטניקוב, נכון? זה שווה ל-26. אנחנו רוצים 6 אותיות. שישייה אם בא לכם, לא זוג, שישייה. אנחנו מעוניינים ב-6 pack, שישייה ככה, עם שתי יוד, לא פחת עבונות, שישייה סדורה, סיפור אמיתי, אפרופו שתי יוד, וזה תרגול אחר, לא זה שבוע, שבוע שעבר, נראה לי את התרגול, כן, זה היה ליניארי של מדעי המחשב, סתם, אני מקליד ואני מקליד שתי, טיפה, תורתי כלל, עשה לי שני וו, ככה, משהו כזה, אמרו, אלי היד, יש לך שני וו, ואז נזכרתי, מדהיך קצת, אבל נספר לכם, כבר התחלתי, נכון, יש קפה לנדבר, די מה זה? איך LRT הבן ה-20 קרא את זה? לא, קפה לינדור. אמרתי, זה סלנג חדש, זה קפה לינדור, זה קפה טוב, אחי. לא, הבנתי שטעיתי מתישהו, בסוף שלב, אבל לא כשהייתי בן 5, בסדר? ואז כאילו, שתי יהודים, לא יודע, כל אחד הבין מה שהוא רוצה. מעניין שישייה סדורה, כי הרי מחרוזת היא 6 אותיות עם חשיבות לסדר, שהרי מחרוזת, הרי במחרוזת יש חשיבות לסדר האותיות, כמו שאמרנו, ולכן אנחנו רוצים לחשב את הגודל של המכפלה הקרטזית, A1 כפול כפול כפול, שומע את זה ככה ברשותכם, לפי עקרון המכפלה, ואז כאילו זה התשובה הפורמלית. שוב, היום אנחנו משתדלים לעשות את זה, אני לא רוצה להבטיח דברים, אבל באיזשהו שלב השאלות מספיק מורכבות גם כך, אז לא חוזרים לזה עד הסוף כל הזמן. כן, נגיד יותר מזה, זה לא רק עניין של אנחנו מנוסים יותר, אז לא מסבירים את ההתחלה, אלא אנחנו מפיקים בהרצאה, ואז בואו נשתמש בזה, כמובן בתרגיל בית וכו, מפיקים נוסחאות שכאילו הן יותר חזקות מזה. לא צריך לפרק כל פעם ל-26, אם יודע, אפשר לרשום, אני אשמח מה שאני בהרצאה, שזה 26 בחזקת 6. זה אולי מה שאני רוצה לחדד. עוד דבר, כבר הזכרתי את זה, למה שווה 26 בחזקת 6? אין לי מושג. וזה גם לא חשוב. בסדר, בקומבינטוריקה, המספר הסופי הוא לא כזה קריטי. מה שיותר חשוב, זה לראות שהבנתם איך אתם סופרים. כמובן, הסבר,
מילו לי יותר, מילו לי פחות, כל אחד איך שמרגיש לו נכון, להסביר למה עשיתם מה שעשיתם, ותכלס כשזה רשום ככה, אז רואים אפילו יותר טוב מה עשיתם. הנה, אני רואה את ה-26, אני רואה את ה-6, שוב, אתם התחלתי לרכוש בהרצאה ונמשיך עם זה עוד ועוד, משפטים חשובים, אני יודע שזו הבחירה המתאימה, ככה עדיף לראות את זה. מי שמחשבון זרור לרשום מה זה רוצה לבריאות, כן, זה לא, לא פסול, אבל די מיותר, אתם חושבים על זה. שני הסעיפים הבאים, שאלות מהכיתה על מה שעשינו פה? מישהו מהזום שאלות? לא, אני... כאילו, ברור שדי מהר הבאתי את הטעות, כן, מה קשה? אבל היה כאילו... אני חשבתי את זה ברצינות, בסדר? סעיף ב', שואל, אני אקח פה מהמצגת, ככל שהזמן מרשה, לא זוכר בעל פה מה היה שם, או, אז כמה מחרוזות, בנות שש אותיות, שוב, מהשפה האנגלית, מורכבות משש אותיות זהות. לא, שוב. רגע, אנחנו רוצים את הפורמלי. בהמשך, אנחנו כנראה נוכל להסתפק במה שמעל. רגע, אני רוצה את שניהם. שגם נבין תכלס, וגם איך אני מנסח את זה מתמטית, שכולם יהיו שמחים. אז אומרים פה יפה, השאלה תכלס היא מאוד פשוטה. אפשר ממש לספור ידנית, כן? אם אני רוצה מחרוזת מאותן האותיות, אז יש 26 כאלו. איי, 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 שש פעמים, משהו כזה. בי, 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 בי. וכן הלאה, וכן הלאה, אתם מגיעים לזד, זד, זד, כמו שבאנגלית אומרים שהם כאילו נוחרים, נכון? משהו כזה. פה אני רוצה להעיר, שאפשר לחשוב עכשיו משהו פורמלי יותר, יש לי כאילו 26 קבוצות, קבוצת כל המחרוזות שבנויות משש פעמים מהאות A, יש בה רק את המחרוזת A, A, קבוצת כל המחרוזות שבנויות מהאות B, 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 שזה רק המחרוזת הזאת, וכן הלאה, כמה שאלה קבוצות זרות אני מחרבר ביניהן, כאילו שהמחרוזת מורכבת מ-A, או שהיא מורכבת מ-B, אבל פה, מכיוון שבפשטות אני רואה את כל המחוזות במרכאות מול העיניים, יד אחת אחת, אנחנו ספור אותם ידנית, לא צריך יותר מזה. זה מספירה קצרה, מספר קטן, אפשר להצביע מפורשות, אחד אחד, על כל החברים שאנחנו רוצים לספור, פשוט תרשמו כמה יש. כמובן, תגידו, תציגו אותם. תראו שיש, 26. כל הסעיף יותר מעניין? לא, כן. כן. לכל השאר אחת. גם, דרך טובה. אם כבר אמרת, קודם כל שבזום אני אחזור על משהו רופא, אמרו פה משהו יפה, בזום כנראה לא שומעים את הכיתה, אמרו שאפשר לחשוב על הבעיה הזאת גם באופן הזה. לאות הראשונה אני אבחר מה שבא לי, אבל אז כל האותיות חייבות להיות כמוה. אז לאות הראשונה 26 אפשרויות, ולשאר אותיות 1-1-1-1-1, 5 פעמים. כן? אבל עם גודל שונה לקבוצות. באמת כמו הנימוק הקודם. מה אני רוצה להעיר אז באופן כללי, אשמח מה שאמרו פה? בקומבינטוריקה, לפחות שהשאלות הן יחסית פשוטות, אבל גם שבוע הבא, כן, הכל יחסי כמובן, אפשר בדרך כלל לפתור את השאלה ביותר מדרך אחת. כמובן שאם הפתרון נכון אז הוא נכון, לא צריך להתלבט למה אבל לא פתר בדיוק כמו שאחר פתר, אבל כשהדברים מסתבכים יותר, יכול להיות שהתשובה הסופית תראה אחרת. כמו שהדגשנו עכשיו, לא אכפת לי מה המספר עצמו. לא אכפת לי. יכול להיות שכשהמספרים מסובכים יותר, שוב, אולי בארצה כבר ראיתם, אין בחזקת, אין מעל קי וזה, שני מספרים נראים אחרת, אבל הם תכלס אותו דבר. לא יודע, 10 מעל 2, 10 מעל 8, זה דוגמה. זה אותו מספר, אם פותחים לפי הנוסחה של הגברית, אמרת, אבל אם לא שבוע הבא. אבל הם נראים אחרת, פה יש 8, פה יש 2. כן, אם אתם פותרים תרגיל, קבלים תשובה, ווואלה היא לא נראית בשורה התחתונה כמו התשובה של פתרון שאתם משווים, זה לא סוף העולם. תרגילים אחרים טעיתם, בסדר? דרגתם מטריצה, דירוג יצא ככה, ולחצה משהו אחר. זה לא, לא הצורה הקנונית, מה לעשות, יש רק אחת כזאת. אבל אם אתם פותרים שאלה קומבינטוריקה, והתשובה הסופית שלכם נראית אחרת מהתשובה הסופית של מישהו אחר, זה לא סוף העולם, אולי שניכם טעיתם, כן? אבל אולי גם שניכם צדקתם, תרשמו שנייה בכל זאת את המספר הסופי, למרות שהוא לא חשוב, ואז תראו, אם הגעתם אותו מספר סופי, אז אולי שניכם צדקתם, פשוט הגעתם, ספרתם, פתרתם את הבעיה, כל אחד בדרך מעט אחרת. קודם קפלתי ואז חיברתי, פה למשל אמרתי, בוא נספר מפורשות, אפשר לעשות על חיבור, אמרו פה יפה, אולי זה כפל, עוד ראשונה 26 כל השאר אחד, פתרון יפה מאוד, אבל נראה אחרת. לראות שזה 26, כפול 1, זה קל. להביא מספר מורכב יותר, בכל זאת אולי שווה לרשום לעצמנו מה התשובה הסופית כמספר, לא רק חזקה ומעל וזה, כשאוכל להשוות עם תשובות אחרות. אלעד, אתה יכול להראות איך אתה פותר את ב' לפי קבוצות? אני יכול, אתה רוצה שאני אעשה את זה? כן, אני אשמח. אוקיי, ביקשו שנעשה את זה עם קבוצות, בואו נזרום. אז כמו, אני אזורם מה שאמרו פה, יפה מאוד, בואו ניקח את זה. אנחנו נעשה משהו דומה, בסדר?
פורמלית, אם אתם רוצים עד הסוף, למרות ששוב, גם פורמלית, אם יש מספר בודד יחסית קטן של דברים, ואני מצביע להם במרכאות ידנית אחד-אחד וסבבה, אז פורמלית, אחר שאתה גימל, לאות הראשונה שאנחנו בוחרים, יש 26 אפשרויות, כל מה שבא לי, ואז לשאר האותיות, יש רק אפשרות אחת, חייבות להיות שוות לה. זהות לאות הראשונה. אם נסמן זאת בקבוצות עם אותם הסימונים של הסעיף הקודם, של פתרון הסעיף הקודם, אני מסמן ב-AK את הקבוצה של האיבר, של האפשרויות לבחור את האות במקום ה-K, אז A1 בוחר מה בא לי, אבל זה לא רושם, A1 זה 26, וכל השאר, A2, A3 וזה, ורק אחד. איך זה מה שווה? זה רק אחד. שוב, יש פה שלבים, כן, אפשר לדייק אפילו יותר, הרי ברור שאני יכול להחליט שדווקא A2 היא זאת שנבחר, ואז כל השאר כמוה. כן, אבל אם אני בוחר את המחוז את אחת אחת, זאת הראשונה, היא קובעת את השאר, ושוב, אפשר להתיק עכשיו את המשוואה הזה קומפלט, קונטרול C, קונטרול V, זה נגיד N על הלוח, אולי זה דווקא יתרון של לוח, נכון? שאתם רוצים להעתיק ואני רושם מהר. ואז יש פה 26, כפול 1, כפול 1, בלה בלה בלה. כמובן שזה יהיה בעברית. וזה אכן עוד פעם, 26. ושוב, 20 הרחל יש בחר יחד שם. שלא נוספות מהזום על הסעיף הזה, חברים. שלא מהכיתה? אוקיי, אז אני מולס הסעיף ג', לא יודע אם צריך לרדת שתי שורות, אני שורה חמפיק. מה יש פה במסגרת? בשפה האנגלית יש חמש ואוול לסעיף. אז באנגלית יש חמש אותיות, בעברית זה נקרא אימות קריאה, משהו כזה. Vowels, A, E, U, O ו-I, ושאר האותיות הן לא, קונסט, יצורים, לא, לא חשוב עכשיו. כמה מחרוזות בנות שש אותיות? מתחילות בשתי vowels. למה אסור? רשום שמתחילות, לא רשום מה קורה עליו. בדיוק חוזר למה שאמרתי מקודם. הניסוח, צריך לראות בדיוק מה אומר ומה לא. אם אחר כך זה עוד לא ברור, אז לשאול, אבל לא רשום פה שעשו. אז בוא נגיד מישהו, אם היית שואל את מזון אמת, אלעד, רק שתיים, הוא היית אומר לך אח שלי יקר. מעריך, מעריץ, מוקיר. אבל אתה חדש את זה. מזל שאנחנו פה, נכון? זה המבחן. אין מניעה שלא, לא רשום. העיקר שבהתחלה היו שתיים. לא אמרו משהו על שער האותיות. אז קודם כל, בפן היותר תכלסי. זה מאוד דומה לסעיף א', אם כי מספר הקשורות מעט משתנה. מכיוון שרק חמש ואוולס כאלו, לאות הראשונה והשנייה יש חמש אופציות. לשער האותיות, על הבא ל-26 כמו קודם. אז, כעת, ושוב, בדומה לסעיף הקודם, לאות הראשונה, מה זה? שאמרנו מחרוזת, זה עכשיו בהתחלה, ניתן לחזור על אותיות. לאות הראשונה ולאות השנייה יש חמש אפשרויות, לשאר האותיות 26. שוב, מכיוון שאות היא רק אות אחת, היא רק שלב בבניית מחרוזת מלאה, אנחנו מכפילים, וכבר גם יש את הנימוק הפורמלי, אז חמש פעמיים ו-26. 26 ארבע פעמים, כי יש ארבע אותיות, זה 5, אז כאילו 5 בריבוע כפול 26 ברביעית. שוב, מי שרוצה מה המספר, להגיד מה המספר, אז זה בסדר? אבל שוב, זה לא, לא צורך ממשי, פחות או כרגע. פורמלית, שוב, בדומה לסעיף הקודם,
קונטרול C, קונטרול V, אבל... אנחנו מקפידים על זה, כן. בשלב מסוים כנראה שכן. לא רוצה להבטיח דברים מפורשות, אבל כמו שאמרתי, לא רק בגלל שאנחנו צוברים ניסיון, אלא כי יש משפטים יותר טובים. אנחנו נשמש בהם. אז שוב, משהו כזה. עם אותם הסימונים של הסעיף הקודם, קוטרול C, קוטרול V, הפעם אבל A1 ו-A2 זה 5, ו-A3, A4 וכן הלאה, עד... רגע זה בעברית? עד A6. מה קורה פה? אחי, אה? זה 26. אנחנו מעוניינים, בלה בלה בלה, ועכשיו שוב זה 5, ומה שאתה תקור? שאלות מהכיתה על משהו בסעיף ג'? מישהו שכן רוצה לשאול? לא, מכפלה לא אמרתי זרות. אם רוצים כן, כמו זה קורה, נכון? כל הזמן זה אותו, יד זה, יד זה, כן. מכפלה, אין הגבלה. אז שוב, אני אגיד שאלו בכיתה, אני אגיד לטובת הזום. עיקרון המכפלה, איזה כמו שאתם רוצים. סכום צריך להיות זרות. מה קורה שאין לא זרות? זה מעניין? נראה את זה פעמים בו. חפיפה. סעיף הבא, אחרון השאלה הזו, ונציג עוד משפט ונעשה סעיף נוסף, אני רוצה להספיק את זה, ככה עשיתי בפרגול הקודם. כמה מחרוזות, שוב, בנות שש אותיות, מורכבות משש אותיות ואוולס, או משש אותיות שאינן ואוולס. אז קודם כל יש לי פה או, מאוד בולט שמדובר על שני מקרים, בפורמלית אנחנו גם נשתמש בעיקרון הסכום. תכלס בואו נחשב כל אחד מהמקרים בנפרד. יש לנו שני מקרים. במקרה הראשון, שזה הוואוולס, לכל אות יש חמש אפשרויות, יש חמש וואוולס, ולכן מאותם השיקולים ששקלנו בסעיפים קודמים, יש 5 בחזקת 6 מחרוזות כאלו, 5 לראשונה, 5 לשנייה, 5 כפול 5, 6 פעם, 5 בחזקת 6. במקרה השני, באופן דומה, לכל עוד יש 21 אפשרויות, כל מה שזה לא ואוול, בתוך ה-26 הקוטלט סך הכל, ולכן יש 21 בחזקת 6 מחרוזות כאלו שאין בהן ואוולס. יש לנו פרשות, יש בהן ואין בהן. מכיוון שמדובר במקרים שונים, יש פה או, זה מאוד בולט, נחבר ונקבל 5 בחזקת 6 ועוד 21 בחזקת 6. שוב, מה המספר הסופי? 26, מה שנשאר. מה קורה כאן פורמלית? פורמלית, נסמן, בוא נגיד ב-A, את קבוצת המחרוזות שבנויות רק מאותיות ואוולס, ומן סתם B, את קבוצת המחרוזות שבנויות מאותיות שאינן ואוולס, מדובר ב-O, זה מאוד בולט, בוודאי שאלו קבוצות זרות, אין לי מחרוזת שהיא ואוולס וגם לא ואוולס, ולכן, ואנו רוצים לחשב את הגודל של הייחוד, שוב כי זה O, ולכן אפשר להשתמש, או נרצה להשתמש, נשתמש, פשטות, בעיקרון הסכום, הגודל של A
איחוד B שווה לגודל של A פלוס הגודל של B. עכשיו, כל אחת מהקבוצות בנפרד זה מאוד דומה למה שקרה בסיבובים הקודמים. הקבוצה A היא בעצמה המכפלה קרטזית של שישה דברים, חמש בקבוצה הראשונה, חמש בשנייה וכן הלאה, והקבוצה B היא מכפלה קרטזית של שישה דברים, 21 לראשונה, 21 לשנייה וכן הלאה. כן, זה כבר יותר מתקדם, כן. אז את שתי את הגדלים, את בלי המילים האלה, את הגודל של A והגודל של B, שוב, פורמלית, אנחנו מדגישים, אפשר לחשב כמו בסעיפים הקודמים. נסמן ב-AK את מספר אפשרויות לאות ה-K, ואז זה כפל. כמה שאני רוצה להספיק עוד משהו קטן, אני לא רוצה לעשות את זה שוב. שימו לב שברוב הדברים, כאילו, בחיית כמה פעמים התקלנו בעיקרון המכפלה וכמה פעמים בסכום, אז רוב הסעיפים מכפלה. אז בדרך כלל זה קורה. בסדר, הסכום הוא שימושי מאוד, אבל משתמשים בדרך כלל במכפלה. רוב השאלות הן קשות, אז נפרט על כמה שלבים. יש למישהו מהזום שאלות על מה שעכשיו נמצאים ד' בכיתה? אני רוצה להציג משפטון קצר נוסף, תרגילון קצר ונסיים באופן קצר. משפט נוסף, אני קורא לעיקרון המשלים. פשוט זה עיקרון הסכום, אבל אני מעביר אגב. הגודל של A זה הגודל של האיחוד פחות הגודל של B, כמובן כאשר הקבוצות זרות. איך העיקרון המשלים בא לידי ביטוי ברמה הפרקטית? שוב, מכפלה וסכום אמרנו, שלבים, מקרים, איך, שוב, זה גם עיקרון הסכום, אבל בכיוון מעט שונה, אז אולי אני נותן לו שם אחר, אבל לא חייב להיות קורא גם עיקרון הסכום. לעיתים, לא תמיד, אבל זו אופציה צריכה להיות מונחת על השולחן, כלי בארגז הכלים אולי נשתמש אולי לא, אבל צריך לשקול את זה. לעיתים, נוח יותר לחשב את מספר, את כמות האופנים, האפשרויות, המרכאות לא טובות, שאותן אנחנו לא רוצים לספור, ולחסר זאת מסך כל האפשרויות. בואו נעשה את הרגילון צ'יק, קצר צ'יק על זה, אבל כמו שאתם רואים, כל הסעיפים לא ארוכים במיוחד. דבר מסוים, אבל לא עכשיו. כמה מספרים בני שש ספרות ניתן לבנות מהספרות 1, 2, 3, 4, 5, כך שהספרה 3 מופיעה לפחות פעם אחת. שימו לב שמספר זה כמו מחרוזת. ניתן לחזור על ספרות, 5, 5, 5, מה אכפת לי, ויש חשיבות לסדר הספרות. למשל, 45 זה לא 54. עכשיו, בנינו קצר, אז בואו ניגש ישר לפתרון. מהו מספר האפשרויות הלא טובות? מספרים ששלוש בכלל לא מופיע בהם, נכון? האפשרויות הלא טובות, מספרים ששלוש לא מופיע בהם. כלומר, אלו מספרים שש ספרתיים המורכבים מהספרות 1 עד 2, 4, 5, וזה לנו קצר, אני אקצר בלשוני, ומאותם השיקולים ששקלנו בתרגיל קודם, יש ארבע אפשרויות, שש פעמים, ארבע בחזקת שש, מספרים כאלו. סך כל המספרים, עם שלוש, בלי שלוש, מאותם השיקולים, הוא חמש בחזקת שש, כי יש לי חמש אפשרויות ושש פעמים, ולכן, לפי so called, במרכאות עיקרון המשלים, שוב, עיקרון הסכום, פשוט הפוך, אפשר לקרוא עיקרון הסכום וזהו, כמו שאמרתי, מדובר, כן, יש חמש בחזקת שש, סך הכל, פחות ארבע בחזקת שש, הלא טובות, מספרים כמו שרצו בשאלה. הסכום והמכפלה ביחד עם הסכום ההפוך הזה, המשלים, מאפשרים לפתור תכלס כל שאלה קומבינטורית, ובפועל בהרצאה הרבה משפטים מתקדמים, שאפשר להשתמש בהם ישר כשפותרים שאלות מתקדמות. זאת אומרת, בנינו טעם, יש למישהו מהזום שאלות, מישהו שבוגר את הזום? רגע, לאט לאט.
יש למישהו מהזום שאלות? אם אנחנו יכולים לסיים, כמו שמרגישים טוב, שהכל יהיה בסדר, הכל יהיה כשורה, נפגש פה גם בשבוע הבא.